שלום לכולם, אתם נמצאים מקמנקיד ואני נמצא בקולנוע, אני רואה את הסרט השדון הראשון שלי. אחלה סרט, אני מציע לכם לבוא לראות אותו. לגלות לכם את הסוף? לא, אני לא ספוילר. זה באמת אחלה סרט. בואו נראה לכם קצת, תראו. אהבה. וואו, תומסון, עוד רגע תרצה להתחבק. ורד מוסקטי. זה לקראת הסוף, אז לא כל כך מבינים. אני רוצה ללכת לסרט, בהתחלה סרט משעמם באמת, ויש רוח של קור ענקית שהיא מנסה לחסל אותם, והוא כזה פירסן, זה שכתב את הספר. בואו תראו. טוב, אני מחפפת לצוד שדונים. זה לא מספיק, את חייבת לנסות יותר. אני מבקש. את לא פחדת ללכת לתוך הפה של ה-AIG. למה? תגידי את זה או שתלכי הביתה. את קולטת? תקשיב. לא יודע אם רואים אותי כל כך, אבל זה אחלה. לא ראיתי. ילד אמיץ כמוך אפילו בדמיון. בגלל שאתה יודע לוותר על האמת. ואתה עומד על שלך. רוב המבוגרים לא מסוגלים לעשות את זה. ואם יקרה לך אי פעם משהו, אני לא אוכל לחיות בזה בסוף. כי אני אוהבת אותך. כדאי שתזכור. ממש. זה נכון, גם לגבי השדון הירוק, שהוא סוג של קוץ וישן. אתה שומע? AIG טיפש? היא אוהבת אותי ואני אותה. חברים. היא חבר שלי! חבר! כל הכבוד! עשינו את זה! הסרט לא עדיין. הסרט לקראת הסוף, תראו אותו. אני מתחיל לעשות פינה של סרטי קולנוע. אם אתם אוהבים את הפינה הזאת, תרשמו לי בתגובות. אם לא, אני אמשיך עם משחקי טלפון, מחשב ואקסבוקס וסרטוני דמויות קומיקס. הנה זה אוגו. מי שמדבב אותו זה שחר חסון. אני מתקן אותך, שניצל שלו. וזה הכל היום חברים, יאללה ביי.